אני אתייחס רק לסניף בת ים, מכיוון שהבנתי את השאלה שנוגעת פה להרבה, והיא גם אבן פינה, וגם ראינו את העוצמות הגדולות שבאו לוועידה של המדע במרכז באואר, בבר אילן, מי היה שם? יש פה אנשים שהיו שם, עם העוצמות הגדולות. אז באמת בא לשם לומר עם עוצמות גדולות. אני חושב שיש פה שתי נקודות תורפה שאני לא רוצה לציין אותן. אחת, מצד זה של פער דורות שאותו הכיר בעוצמה שלו, הותיר גם לצעירים את המקום לפעול פה, ואלימלך אולי יודע יותר טוב ממני חלק מהדברים. יש פה אנשים שחיים את ההיסטוריה ויודעים להעיד עליה. והשנייה של אולי נציגות פנימית שלא עמדה על הדברים, ואני לא רוצה להגיד יותר מזה. חובתנו לבדוק רק אם הדבר בר שינוי. אם הוא בר שינוי ובלי נדר ניקח לעצמנו לבדוק אם הוא בר שינוי. אם נמצא, אומר אלימלך שהוא בר שינוי. הוא בר שינוי. ואם אלימלך אומר שהוא בר שינוי, אז מכוחו של אלימלך אנחנו נשתדל שהסניף הזה אבל בכל אופן, נשתדל לגייס גם את יוני וגם את עליזה וגם את כל מי שאפשר, בעיקר אנשי ציבור, עם הפועל המזרחי ועם גופים אחרים, לראות איך לעשות שהסניף הזה שהוא סניף מרוקן